הוא אחלה והיא חמודה, זה סרט חתונה, קונפטי, פאות, קמפרי. ניסינו לעשות סטופ מושן אחלה וגם קצת אנימציה מוזרה, ליפטאפ חברים שכל אחד אומר שורה, ניסינו גם לבוש בהתאמה. הוא אחלה והיא חמודה, זה סרט חתונה, קונפטי, אפקטים, קמפרי. ניסינו גם סלו מושן שזה אחלה, תמיד יש שוט של כלב חמודה, דחפנו גם תמונות ילדות של החתן והכלה ושוט של חברים בעבודה. הוא אחלה והיא חמודה, זה סרט חתונה, קונפטי, עוד קונפטי, קמפרי. שוט של חברים מחול זה אחלה, מסכות פנים של החתן והכלה. בסוף הלכנו על מצגת, אבל יצא ממש נורא, ולא היה לנו חרוז לעוד שורה. את אחלה ואת חמודה, זה סרט חתונה, כפיים, שיגעון, כותרות, ועוד כותרות. יאללה, כמה כותרות, עוד כותרות. כמה אנשים הופיעו בקליפ הזה? בטח כבר מתים לאכול. עוד רגע אוכל. פייד אאוט. יואב ודניאלה, מזל טוב. עם חברים כאלה יהיה לכם חיים טובים ומאושרים. לא יכולתם יותר לזה. עכשיו, תודה. מי להקת החינוך? כן? תודה רבה דליה. תודה דליה. תודה רבה.